חטיב כבר מלקט את הכדור הראשון שלו, זהו עכשיו דג'אני. עבירה ושריקה. זה מצב אידיאלי לבועט ברגל שמאל. זה מצב אידיאלי בועט בכל רגל. והוא יודע לעשות את זה, עלי חטיב. תעופה לתנפיל! איזה שער גדול של עלי חטיב! 2-1 נתניה! בלי סיבוב ובלי נעליים! פשוט דרך הפרצה לפינה! הדל אפילו לא ממצמץ וחוטף את השני שלו. שער מצוין של חטיב. כי ראיתי אותו כבר כמה פעמים בועט ברגל שמאל, כדורים כאלה לחיבורים. כדור גדול, מסתירים, החומה מסתירה גם לאדל שלא ממוקם נכון. אני מאשים את אדל. החומה לא ממוקמת נכון. לא, ואדל גם לא ממוקם נכון. הוא צריך להיות בפינה הפתוחה וזה הכדור לפינה שלו.